אני דרורה לשם, אמא של מירב לשם גונן וסבתא של רומי גונן, שנולדה בידה ונחטפה על ידי מפלצות החמאס ב-7 לאוקטובר. רומי נכדתי נולדה לפני 23 שנים. היא תמיד עם חיוך מדבק על שפתיה, תמיד מוקפת חברים. אני מתגעגעת לחיוכה, לליטוף העדין של ידיה, לחיבוק החם והחזק שלה. אין לי רגע מנוחה. בחג החנוכה הזה, במקום להדליק נרות, יצאתי למסע כדי לנסות להשיב את נכדתי. על יולי אדלשטיין. יושב ראש מר אריה דרעי. בקבינט המלחמה מר בני גנץ. אני רוצה שאתה, בנימין נתניהו, וכל אחד מחברי קבינט המלחמה ידמיין שבנו או ביתו נמצאים עמוק במנהרות של עזה. ליקירנו אין זמן. אני מבקשת, לפני שאתם מחסלים את החמאס, תחזירו לי את רומי. העדויות של השבים קשות מאוד. אני לא רוצה לדמיין אפילו מה עובר עליה. מה שכולם מספרים הוא שאין אוכל. למרות שהיא חזקה, כמה זמן אפשר להתקיים עם אורז ומי ים. שעון החול אוזל. אתם צריכים למצוא דרך אחרת להחזיר אותה היום בחיים לפני שיהיה מאוחר מדי. אנחנו וכל עם ישראל לא נסלח לכם אם לא תחזירו את כל 137 חטופים הביתה מה שיותר מוקדם. אנחנו לא מדליקות נרות השנה, כי חלק מהמשפחה שלנו נמצאת בחושך. לא תהיה תקומה לעם ישראל כבוד החטופים בעזה. לא יהיה ניצחון האור על החושך בלי החזרת כל החטופים הביתה. שמי עין למרום, כבר סדק שחר מאפיר, נאורה כבר ציפור אחת שוב